טוב, שלום לכולם. אז באנו לנחם, ואני חושב, במידה, אני מרגיש שצריך גם קודם להגדיר לנחם את הישיבה, אבל לחבק ולחזק בפרט את ראש הישיבה, ידידי הרב נחמיה, ואת כל הישיבה, שוודאי זה איבר כל כך מרכזי וחשוב, הישיבה שנלקח. אז מלבד חיסרון בנשמה הגדולה הזאת, ודאי זה חיסרון לישיבה. המקום ימלא חסרונכם ויוליד בתוכנו ובישיבה כוחות לצמוח, לגדול. כולנו נמצאים באיזו תקופה שהכאב והמערכה הגדולה הכללית כרוכים בה בערבוביה. ממש אנחנו גם בתוך כאבים כל כך עמוקים, גם בתוך רוממות כל כך גדולה, ואני חושב שזו עבודה לסדר את הרגשות ואת המחשבות בתחום הזה של הכאבים. אני על זה לא אדבר, אבל מי שרוצה אני מוכן לשתף. כתבתי לעצמי כל מיני נקודות מסביב לזה, אז מי שרוצה אני יכול להביא לו את הדף. יש לי פה איזה, הבאתי איזה דף אחד שכתבתי. אני חושב שזה עבודה לסדר את המחשבות של רגשות הכאב ביחד עם רגשות הגבורה בתקופה הזאת. אני רק מציע את מרגולתי, אם זה יוכל לעזור למישהו אני אשמח. עכשיו זה ידבר קצת יותר על גדלות הימים האלה. בסופו של דבר זה גם מקרין על הכאב. הכאב אנחנו לא מדלגים עליו, אבל אנחנו שותלים אותו בתוך מערכה יותר כוללת, ואז גם הוא מקבל את המשמעות שלו. דרכו אפילו אנחנו מרגישים את העוצמה. כי מישהו אמר לי מין ביטוי כזה, כגודל המחיר, גודל המחר. גודל הכאב, גודל האירוע. והכאבים הם רק חלק מהעוצמה האדירה של הימים שאנחנו נמצאים בהם. מי יודע מה ילד יום? אף אחד לא יודע. גם מי שפעם אמר שהוא יודע, אני מקווה שהוא קיבל קצת ענווה להגיד שהוא לא יודע. אבל גם בתוך אי ידיעה יש הרבה מה ללמוד, איך להתנהג ומה לחשוב ומה לפעול. אני רק זורק את זה כדוגמה לפני שניכנס לגופם של דברים. אברהם אבינו קיבל את הבשורה ליצחק פרשת השבוע מחוסר ידיעה. זאת אומרת, צריך לחשוב על זה, איך התגלגלה פה השגחה. באו מלאכים לספר לאברהם על לידת יצחק. היו יכולים לבוא, שולם עליכם, באנו לבשר לך בשורה, אבל זה לא היה ככה. זה היה אירוע שהוא בכלל לא יודע לקראת מה הוא בא. שלושה אנשים, הוא רץ לקראתם, וזה אופס, ומתוך זה הוא מקבל פתאום את הבשורה. לפעמים אדם נבחן כשהוא לא יודע לאן זה הולך. בוחנים אותו. רואים את האישיות, מה יש בו, מה הכוחות שבו, מה השאיפות שלו, מה הוא משתדל. המבחן הזה, זה עצמו מוציא לפועל ומכשיר אותו לבשורה החדשה. הבשורה של יצחק באה על רקע העבודה כביכול התמימה של אברהם אבינו, הוא בכלל לא יודע מה עומד לקראתו. יוסף מתגלה ליהודה כשיהודה לא יודע מה הולך לקרות לו, ודווקא ברגעים האלה מתגלים בנקודות מאוד אמיתיות ביהודה. יכול להיות שאנחנו גם בסוג של מאורעות שאנחנו באמת לא יודעים מה עומד בפתחנו. ודאי שאנחנו לא מהנדסים את הריבונו של עולם את התוכניות, אבל איך אנחנו עוברים אותם זה כנראה מאוד מאוד ישפיע על מה ייפתח לנו בימים הללו. אני רציתי לפתוח בנקודות כאן, נקודה אחת שככה התעוררתי אליה בשני שלבים. בתוך הכאבים הגדולים האלה אנחנו פוגשים מסירות נפש מופלאה. באמת מסירות נפש, כתבו ספרים, יכתבו ספרים, יכתבו. אני ברשותכם משתף אתכם במקום האישי שלי, גם סיפורים קצת זה חשוב, אבל זה רק בגלל שאני פה, אז אני משתף אתכם במקום האישי שלי, אבל מן הסתם כל אחד כאן יכל לספר סיפורים מסוג אחר. אבל זו דוגמה אחת לאין ספור של
דברים שאתה עומד משתאה מולם. ביום שמחת תורה, אחד הנופלים, זה אחיין שלי, בן של אחותי, הוא נפל בקרב האופקים. אני רוצה קצת לספר את הסיפור ודרך זה להיכנס פנימה. הוא למד במכינה באופקים. לפני חודשיים בערך הוא התגייס לדובדבן. סתם סיפורי השגחה, ביום רביעי שאחרי שמחת תורה, יום רביעי שהיה, הייתה אמורה להיות ההשבעה שלו. הוא התקשר לסבא שלו, אבא שלי שיחיה, אמר לו, סבא תשמור את התאריך יום רביעי בשש בערב. יום רביעי בשש בערב הבאנו אותו למנוחות. נשבעתי והקיימה לשמור משפטי צדקך. הוא השתחרר לשבת, לשמחת תורה, והלך למכינה שלו באופקים. וכשבבוקר, 6:30, 7, הוא שומע את היריות, ועכשיו, בלי לחשוב, יוצא החוצה, כשאין לו כלום עליו, לוקח כמה אבנים, כמו דוד המלך, יוצא החוצה. אחרי כמה זמן הוא הבין שאבנים זה לא מספיק במערכה הזאת, הוא משיג מחבר סכין קומנדו ורץ. רץ זה 2 קילומטר לשכונה ששם, משם נשמור העיריות. התחיל לעבוד בפינוי פצועים. אז הוא רואה אישה שהבן של החייל נפצע והיא מפנה אותה לעמדת מדע וחוזרת הביתה עם, עם הרובה של אותו חייל. ואז יונתן, השם יקום דמו, ניגש אליה ואומר לה, תני לי את הנשק. והיא מסרבת. הוא מפציר בה ומפציר בה ומפציר בה ואומר, תני לי את הנשק, אני לוחם דובדבן, אני מפעיל את הנשק. זה... והיא בסופו של דבר לא עומדת בהפצרות האלה, ואומרת לו, ככה יש איזו הקלטה שלה מרגשת מאוד, היא אומרת לו, כך נשמה, הבן שלי לא זכה להשלים את המשימה, כך תשלים את המשימה שלו. נותנת לו את הנשק, והוא, כפי שהיא תיארה את זה, בבגדי לבן, עם ציציות וכיפה, וחיוך גדול רץ עם הנשק. בדרך הוא שלף עוד איזה אקדח ממחבל הרוג, ואז הוא היה עם סכין קומנדו, אקדח ואת הבור, והתחבר לאיזה 2 מאבטחים שעבדו שם וגם כן כיפה גבורה גדולה. התחילו שם לעבוד בשטח, באיזשהו שלב הם טיפסו על גג, צריכים לעלות על גג כדי לנהל קרב. ושם בקרב מול מחבלים שהתחבאו באיזושהי סוכה, שם הוא נפל עם חיוך, נפל ונדם. ומשנה הרבה פרטים שנשזרים בסיפור, ואתה עומד נפעם מול הספונטניות ובלי חשבון, בריצה קדימה, אז אתה שומע עוד סיפור, עוד סיפור, עוד סיפור. אנשים שממש מסרו נפשם בכפם, בלי חשבונות בכלל. ופוננתי בדבר הזה, ואז מצאתי מדרש מופלא שאני רוצה דרכו קצת לדבר על מה קורה כאן איתנו. המדרש הזה מצאתי אותו בספר אם הבנים שמחה, העתקתי קצת מעבר לדברים. כולם מכירים את ספר אם הבנים שמחה? ספר אם הבנים שמחה זה ספר שנכתב בעיצומה של השואה, דרך אחד מגדולי הפוסקים באירופה שהיה מתנגד גדול לציונות, ותוך כדי השנים הנוראיות של שואת אירופה הוא כאילו מתעורר לתשובה על זה שאנחנו צריכים לדרוש את ארץ ישראל. הוא כותב ספר עם מאות ואלפי מקורות בגאונות שלו, רובם זה בעל פה, ספר על כל העניינים האלה. ובתוך הדברים הוא מדבר על המסירות של החלוצים, איך שנקרא להם, אנשים שנלחמים כאן על הארץ. הוא אומר, אתה רואה? אנשים נלחמים כאן על הארץ, עכשיו מתקיים הפסוק, וביקשו את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם. ואז הוא שואל שאלה, לא שמעתי אותם כל כך מבקשים את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם, זה לא בדיוק השפה שהם מדברים, החלוצים האלה. והוא עונה, בואו נקרא קצת בפנים. ואתה בזמננו, שנעשתה התעוררות לשוב לארץ אבותינו, וגם חזרו בפועל, ועושים מעשה בבניין הארץ, בוודאי נתקיים בזה נבואת הושע,
ואחר ישובו בני ישראל וביקשו את השם אלוקיהם ודוד מלכם, אמן. דוד מלכם, היינו ביקשו ממש. כמו שבארתי לאל, משמעות תיבת ביקשו בפועל ומעשה ידי. ואם תאמר, הרי בפסוק נאמר, וביקשו את השם אלוקיהם ודוד מלכם, ולא בעוונותינו הרבים, אלו הבונים, אין זכר אצלם לבקש מלכות שמיים ודוד המלך. וגם התנהגותם הורה על זה. על זה אשיב לך על פי מה שבואר במדרש. אל תראוני שאני שחרחורת ששזפתני השמש. אמרה כנסת ישראל הנביאים, אל תראוני בשחרורותי, להגיד דלטורי, לשון הרע, על ישראל, ששזפתני האומות. היינו, שאין שחרורותי בפנימיותי, אלא רק ששזפתני השמש. היינו האומות, שהתגדלתי בין האומות וקלטה חיצוניותי את סיגיהם, אבל בפנימיותי אני לבנה ונקייה. היינו שאין חידוש באלפי השנים שנתגדלתי בין הגויים, שלמדתי מעשיהם הרעים כדכתיב, התערבו בגויים ולמדו ממעשיהם, אבל הנפש הישראלית, זרע אברהם, יצחק ויעקב, הם התיאורים בפנימיותם, משתוקקים לחזור למקורם, אלא שאינם יודעים את הדרך לשוב אל הטהרה, שהורגלו בגידול הגויים. כאן דילגתי קצת, מי שרוצה יפתח את הספר, יקרא הכל, אז הוא ממשיך. וזה מלבד שמחבבים את הארץ, ואינם רוצים בארץ אחרת, אלא בארץ אבותינו, ומוסרים נפשם עליה. כי ידוע דכמה וכמה מתו עבור הארץ. כמו ששמענו בזמן הפרעות של הערבים, וכמה מבני ישראל שעמדו לנגדם ומתו על ידיהם, אמרו קודם יציאת נשמתם בזה הלשון, אין דבר, טוב למות בעד ארצנו. כך הוא, השמועה הזאת הגיעה אליו עד אירופה. והאין חתם סופר בתשובה, שביא את הגמרא בסנהדרין לישראל שנהרג על ידי אקרום, אפילו היה רשע וגרוע, נקרא קדוש, כל שכן אלו שהערו נפשם למות בעד ארצנו. ופה הוא מביא מדרש, מדרש נפלא. ועיין בספרי זוטה, רבי שמעון אומר, בואו ראה חיבתה של ארץ ישראל, כמה היא חביבה. שכל מי שהולך למלחמה, הרי הוא רץ והולך. כשהוא מגיע למלחמה, הרי רגליו משתברות. אבל ישראל אינם כן. אלא כשהיו קרובים לארץ ישראל, היו רגליהם נוסעות אותם. ואומרים אלו לאלו, אילו אנו נכנסים לארץ ישראל ומתים מיד, אין לנו כדאי. כשאנו נכנסים אל המקום אשר נשבע השם לאבותינו לתת לנו, עד כאן לשון המדרש. וממש כן עשו אלו הקדושים שנהרגו במלחמות עם הערבים, כדברי רבי שמעון הנ"ל. אך יש ספק שבני עולם הבא הם, ואחי לא עדות ברורה, ידעף על גב דאי הוא לא חזי, כלומר הם לא רואים את ה... הם לא יודעים לקרוא, להגיד את זה, אבל נפשם, נפש הישראלית שבקרבם, חזי, רואה ומשתוקקת לחזור למקורה. וכבר אמרו כל הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוקה, היינו אפילו אינו יודע ומבין לבקש בפיו את אלוקים, אבל נפשו בקרבו מרגישה את הצורך לזה. ועל זה רמזו בתיבה דומה. דומה, היינו שאף שלפי הנהגתו אינו כן. על כן, כיוון שמבקשים את ארץ ישראל, אבל בכלל, וביקשו את השם אלוקים ודוד מלכם, כי זה יביא את זה לכונן מלכות בית דוד, לבנות בית המקדש, אחרי הזדקחות ברוב הימים, תתקיים בנו נבואת הנביא ומשתית עוון ישראל ביום אחד. אז אומר רבי שמעון, רגליהם נושאות אותם. יש איזה ביטוי שהרגליים נושאות אותך. היום שאומרים, הציבור מצביע ברגליים. עם ישראל מצביע ברגליים. כמה מסירות נפש, כמה התנדבות, כמה רוח גדולה. כל חייל שמספר, רוב השעבר הסתובבתי וקצת בסיסים בגולן, מראים לי את כל הכמויות של הפלאפלים והבשרים. שאלות הלכתיות, מה עושים את זה? מצביעים ברגליים. אז זאת אומרת שמצביעים ברגליים. הרגליים בדרך כלל זה הצד הנמוך יותר. אנחנו ממליכים את המוח. המוח שולט. הרגליים. אבל לפעמים יש כל מיני חושים אינטואיטיביים, כוחות טבעיים, שנדחפים דרך הרגליים. אדם לא יודע להסביר בדיוק למה. אבל יש לו דחף פנימי. הוא מצביע ברגליים. הרגליים נושאות אותו. זה הרבה מעבר להיגיון. ההיגיון שלנו הוא יותר מוגבל. מה ביררתי, מה ליבנתי, מה הזהות שלי, עם מה אני מזדהה וכו' וכו'. זה הדרגתי, זה עמל. החושים, יש חושים שהם בוקעים מבפנים. הרגליים רצות. יש ביטויים דומים, העתקתי אותם כאן, שחכמנו מציירים אותם. דוד המלך אומר, חישבתי דרכיי, ואשיבה רגלי אל עדותיך. אומרים חכמנו,
אמר דוד, ריבונו של עולם, בכל יום ויום הייתי מחשב, אומר, למקום פלוני ולבית דירה פלונית אני הולך, והיו רגליי מביאות אותי לבתי כנסיות ובתי מדרשות. הלל הזקן בשמחת בית השואבה אומר, למקום שאני אוהב, שם רגליי מוליכות אותי. הרגליים מוליכות אותך. זה, קוראים לזה רוח הקודש. אנחנו רגילים שאומרים לנו רוח הקודש, אנחנו מציירים, תרם מרדכי אליהו, איזה השגות, איזה נבואה, ודאי שזה נכון. רוח הקודש מדברת בכל מיני רמות. רוח הקודש זה כל מיני רצונות שדוחפים אותי, והם לא ממני, והם אני. אולי הם עומק האני. אני בדרך כלל, כל אחד מאיתנו מכיר את עצמו. מי אני, מה התחביבים שלו, מה האופי שלו, בעד מי הוא, איזה מפלגה, איזה הפגנות הוא ילך, איזה הפגנות הוא לא ילך, מה השקפת העולם שלו, פחות או יותר מעוצב, זה אני. אבל יש בך דברים הרבה יותר גדולים. הרבה יותר מהמודעות ומההגדרה שלך את עצמך. זה לא בא ממך, אבל זה אתה. זה הרגליים שלך דוחפות אותך. קוראים לזה רוח הקודש. רוח הקודש זה כל מיני רמות של תודעה שבאות מפרספקטיבה וממימד הרבה יותר רחב. אני חלק ממשהו והוא נושא אותי. וזה אני, בלי להבין זה אני. דוד המלך מייצג את זה כל חייו. הרגליים מוליכות אותו. ואנחנו, ברגעי עיתות צרה, ברגעים מיוחדים, הדחפים האלה דוחפים. זה בוקע. וכמו שאומרים, צריך לתפוס את הגל. זה עכשיו, דרך מוסרי הנפש, זה בוקע ברמה הכי עוצמתית. אבל בעצם זה דופק על הלב של כל אחד מאיתנו. רוח של גדלות מנשבת באוויר. והרוח הזאת היא חשה. זה חושים. זה הרבה מעבר להיגיון. אחד הדברים המופלאים גם כן, שתפסו אותי מכל מיני סיפורים, זה התחושה הפנימית שאני עכשיו הגעתי לפה, כמו שמרדכי אומר, מי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות. הרי על דוד המלך כתוב שהוא בא להילחם עם גוליאת, רק בלי להתבלבל, מי הפלישתי הזה שחרף מערכות אלוקים חיים? ושאול אומר לו, רגע, תפעיל שיקול דעת, אתה לוחם צעיר, הוא מיומן. דוד המלך מספר לו סיפורים. רואה צון היה עבדך, בערי, בדוב, גם את הערי ואת הדוב יקה עבדך, והיה פלישתי הערל הזה כאחד מהם. מה אומרים חכמנו? רש"י מביא את זה במקום. אחד משני צדיקים שנרמז להם והבינו. אחד זה מרדכי, אחד זה דוד. מרדכי יושב בשער המלך ואומר, לא, סתם אסתר עכשיו נתפסה שם בבית אחשוורוש. זה עכשיו צריך לצמוח משהו. מי אמר לך, מה? ככה, זה חוש, זה אמונה. דוד המלך אומר, לא על חינם היה לי את הארי ואת הדוב, אלא שניבא כיוצא בזה לתשועת ישראל. התחושה הפנימית של דוד המלך אומר, כל האימונים שלי עכשיו הם לרגע הזה. כמה סיפורים יש כאלה עכשיו? אחד הסיפורים, אני ניחמתי לפני שבועיים, שלוש, אצל הרב של פסגות, הרב ויצן, שמכיר, הבן שלו נפל בקרבות, בקרעות גבורה בקרם שלום, כיתת הכוננות שם, לחמה שעות. וגבורה עצומה שם, זה סיפורים. זה כל הפרטים, אני לא יודע את כל הפרטים. אבל הם סיפרו שם, תוך כדי שבניחום, ספרים שכשהוא קיבל את הקריאה, קם ישר, הרש לקח את הנשק, ואומר לאשתו, ששלחה כשמח, תשמחי את הילדים, תני להם חטיפים. ואז הוא אומר לה את המילים האלה, כל האימונים שעברתי היו בשביל הרגע הזה. שמעתי את זה, אמרתי, זה דוד המלך. זה חושים שמרגישים. והחושים האלה דופקים על הלב של כולנו. הם רצים קדימה. הרגליים נוסעות. וכל אחד ואחד מאיתנו צריך להגיד תמיד, ובמיוחד בימים האלה, אני גדול. אני הרבה יותר גדול ממה שאני. אני צריך לתת לגדלות לדחוף אותנו. אני לא יודע כל אחד בצינור שלו. מי שהקדוש ברוך הוא שלח אותו בזירה הזאת לבית המדרש, אז הגדלות הזאת צריכה לצאת הפועל איפה שהוא. ומי ששלח אותו הקדוש ברוך הוא, יש פה זירה אחת כוללת, מערכות, מאמץ מלחמתי, איך שנקרא לזה, של כל הזירות ביחד. אבל לתת לגדלות הזאת, לזעזע אותה. לא להישאר במקום.
כי זה הגלים, דרך העוצמות והכאב. ודווקא על הרקע הזה אני רוצה לדבר על שלב נוסף. אנחנו כאנשים מאמינים, אנשים של חיפוש דבקות, צריכים לתת שם לרוח הקודש ולרגליים. הרגליים מדברות בשפה של רגליים. צריך לתת להם שם כדי שהרגליים האלה ימשיכו לרוץ. העוצמה של הרגשות כדרכה, עם הזמן העוצמה של ההתחלה צריכה איזה דלק שיניע אותה. מה יגרום לבן אדם להמשיך לרוץ קדימה? העוצמה של ההתחלה הרבה פעמים כדרכה, דרכם של רגש. הרגש הוא מאוד עוצמתי בהתחלה, עם הזמן מה גורם לרגש לא להזדקן? איך לא מזדקנים? איך אברהם אבינו בגיל 99 רץ כמו פנתר קופץ? השכם אברהם הבוקר, רץ אל הזה, נכון? מי שקורא פרשת שבוע, וירוץ, וירוץ, מערי, שלוש סעים, זריזות. זריזים מקדימים למצוא, תכונת הזריזות. איך נולדת זריזות? אני רוצה טיפה לדבר ברמה אישית וברמה הלאומית. יש זקנה במובן החיובי, זה קנה חוכמה. אני מדבר ברמה אנחנו אומרים, אל תשליחיין לעת זקנה, זה פסוק בתהילים. בסליחות של האשכנזים אומרים את זה בלשון רבים, אל תשליחיין לעת זקנה. אמר לי אדם גדול, אני מכוון על מדינת ישראל, על הרגשות הלאומיים שלנו, שלא נזדקן, שאל תשליחיינו לעת זקנה. איך לא מזדקנים? התשובה היא פשוטה, אני רוצה קצת לקרוא קצת דברים את זה. אדם לא מזדקן כשיש לו חלום. ברגע שאדם מגשים את החלום, מתחילה הזקנה. כשיש לאדם חלום, יש לו ברק בעיניים. יש לו לאן לחלום. יש לו לאן לעוף. אברהם אבינו לא היה זקן כי היה לו חלום גדול. ואנחנו חלק מהחלום שלו. וזה מה שהרגליים שלנו מדברות. צריך לתת להם שם. הרגליים שלנו שרצות, שנושאות אותנו, יש להם חלום, אבל הן מדברות בשפה של רגליים. אנחנו צריכים לתת להם מילים, לתת להם את החלום, ואז הם ימשיכו לרוץ. הרגש לבדו, יש איזה מקום שהרב אומר, הרב הוא מסביר, זה קצת אפילו מצחיק קצת. הוא מדגים את זה והוא אומר שרגש הוא תמיד חזק בהתחלה ולאט לאט דורך עם הסוף, ושכל הוא מתפתח דווקא. הוא אומר שיש עמים שונים, שפות שונות, שיש שפות שהן יותר מדגישות את ההתחלה, מדברות במילאל, ויש שפות שמדברות במילרה. הוא אומר יש עמים שהכוח הרגשי הספונטני אצלם חזק, ויש עמים שהכוח השכלי אצלם יותר חזק. ולכן הוא אומר שבעברית לשון הקודש רוב המילים הם במילרה, כי השכל יותר חזק מהרגש, השכל צריך להוביל את הרגש. עכשיו עשיתי על זה איזה מחקר קצת אנתרופולוגי או משהו כזה, זה מעניין לחשוב על זה, אבל הדבר הכי בולט זה צרפתית. צרפתית הכל מילרה. מישהו פה קצת מדבר צרפתית? צרפתית לא יודעים מה זה מילאל. סבתא שלי זכרונה לברכה הייתה קוראת לי עקיבה. אין עקיבה, עקיבה. תמיד יש בדיחה כזאת על השיר, זה בסדר בדיחות גם, להעיר את החבר'ה. יש שיר מה נבוע להרים, מכירים את השיר הזה? יש שם את הבית של הצרפתים, ככה קוראים לזה, למה? כי שרים כמו צרפתים. סיי נאיך, אורי בנאיך, באו אלייך, סמיני? הבית של הצרפתים קוראים לזה. הצרפתים הם אומה משכילה. עומדים פילוסופיה בתיכון, בגרות עושים פילוסופיה, אנשים משכילים. פעם חושבים שמשכילים, לא משנה בדיוק. אוי, לא מזלזל לאף אחד. ויש עמים שהספונטניות יותר חזקה אצלם. נראה לי אמריקאים הרוב מדברים במילאי. אבל סתם נושא למחקר, רק זה הדגמה
שהכוח הרגשי הוא תמיד מתחיל, והכוח השכלי הוא מתפתח. כדי שרגש לא ידעך, אתה צריך לחבר אותו לאיזה משהו. כל רגש מאחוריו יש איזה תשוקה למשהו, ניצוץ שכלי, ניצוץ של איזה מהות, איזה מטרה. אין רגש בלי ניצוץ. התרגשות בלי שום מטרה היא חסרת זה. איך מעוררים לאדם להתרגש בלי מטרה? צריך הרבה עוצמות חיצוניות. צריך, לא נעים, מקליטים אותי, צריך קצת אלכוהול ועוד כל מיני אמצעים לנער אותו כדי שיתרגש. נבח, זה רגש בלי שום מטרה. רגש בלי מטרה מותר, קצת משקה, ניגונים, קצת בשביל לעזור, אבל יש לך איזה כיסופים. כיסופים למה? איזה נקודה שאתה שואף אליה. איזה תוכן, איזה עניין, איזה גאולה. כשיש חלום, יש צעירות, יש זריזות. כשנגמר החלום, מתחילה הזקנה. סיפר לי עוד סיפור, ואז נראה את המקורות על זה. אחד הרמים אצלנו חזר הביתה אחרי 3 שבועות, הוא אומר, התקלחתי אחרי 3 שבועות, 3 שבועות היה בשטח, אבל הוא עושה שם שיעורי תורה בשטח, רבי חנניה, וזה, החבר'ה משתפים פעולה. אמר לו אחד, שמע, אני מאוד מזדהה עם מה שאתה אומר, אני חדור קרב, אני מלא התלהבות כאן על העסק, אבל יש לי איזו שאלה שמציקה לי, מה לצעוק כשאני מסתער? איזה מילים להגיד? האלה עם מחשימם, יש להם מה לצעוק. הם צועקים את הצעקות שלהם. להבדיל, אתה אומר יהודי מאמין, אתה צועק, יש לך שמע ישראל. אני לא יודע איזה מילים לצעוק כשאני מסתער. מה להגיד? על מה אני נלחם? השאלה החמודה הזאת משקפת בדיוק את השלב שאנחנו נמצאים. גם במערכה הכללית הלאומית, וגם במערכה הנוכחית. כל כך הרבה רגשות בריאים יש, הם צריכים מילים, הם צריכים חלום. וזה אנחנו צריכים ליצור. מה החלום שלנו? לחזור לאברהם אבינו. אברהם אבינו, מה החלום שלך שאתה כזה צעיר בגיל 99, אתה כזה צעיר? ככל שהחלום שלנו יהיה חלום גדול, אסך לגוי גדול, אז גם הרגש ימשיך כל הזמן להיות עם ברק בעיניים. אני למדתי בישיבת מרכז הרב, זה בסדר שאני כל הזמן מתגלגל בסיפורים, אני לא יודע אם אני מאכזב אתכם. אבל רבי נחמן סיפר סיפורי מעשיות. ראש הישיבה היה הרב שפירה, הרב הראשי, כבר זקן מאוד, הוא התבטא פעם, אני לא חסיד ברסלב, לא למדתי הרבה, אבל משהו אחד של רב נחמן קיימתי. רב נחמן אמר שאסור להיות זקן. יש ביטוי כזה בברסלב שאסור להיות זקן. הבדיחה אומרת שרבי נחמן לא היה זקן. אבל אז רב אברהם אמר, יש לי זקן לבן, אני לא זקן. יש לי חבר ברסלבר שנפגשנו אחרי הרבה שנים. איפה גברים נפגשים? באושר עד בירושלים נפגשים. והוא ראה שגדלו לי קצת שערות צבע. אמר לי, עקיבא, הוא נעצר כזה באמצע, חיפש איזה מילה חלופית, גדלת ברוך השם. למה, אסור להזדקן בברסלב. איך לא מזדקנים? סיפרתי את הסיפור הזה לפני שבוע, ממש בדיוק לפני שבוע הייתי בבסיסים בגולן, בא אליי אחר כך הרב של הבסיס, אני למדתי אצל הרב דרוקמן. הרב דרוקמן לא היה זקן, גם כן. אז הוא אומר, אני אספר לך את הסיפור האחרון שהיה לי מהרב דרוקמן. היה לנו שיעור, הוא ראש מכינה שם בקריית מלאכי. הרב דרוקמן כל יום רביעי ב-10 נותן לנו שיעור. שהוא מעביר 8, 9, 10, 11. פלוס שיעורים של הרב דרוקמן, הוא קרא בגיל אחרי 90, בלי כוחות, בלי זה, והתקשרתי בעדינות לשאול אם יש שיעור. כלומר, עשיתי טעות חיי ואמרתי מילה לא מוצלחת, מילה מאוד טריוויאלית. שאלתי, האם יהיה נוח לרב להעביר שיעור? הרב דרוקמן נכנס בי. נוח? מה זה נוח? נוח, עשה לו משחק שלם. נוח? מה זה נוח? הוא מחפש נוח. שאל אם זה מסתדר? נוח? מה זה נוח? זה המשפטים האחרונים.
זה אנשים צעירים, הם יכולים להיות בלי כוחות, אבל הם צעירים. אז יש לי כמה מקורות שהעתקתי על זה. המקור הראשון זה הסבא שרץ. עד מתי אני צריך לצאת? אתה צריך לצאת. טוב, כל טוב. תודה רבה. מתי לגמור? 4:15. כשיפלו כולם. טוב לכם. עד סדר ערב. יש לי ב-6 יור באלי. רבי שמעון יוחאי והבן שלו יוצאים מהמערה, שורפים את העולם, נכון? מניחים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, מה מרגיע אותם? אומרת הגמרא, אצל טקטי, באנה פניה דמעלה שמתה, יום שישי אחרי הצהריים ובין השמשות, חזו ההוא סבא, ההוא יהודי זקן, דהבנה כתרי מדנה אסה, לוקח שני בדי עדס, ורעית בין השמשות, הוא רץ. אמרו לאנה, למה לך? אמר לו, לכבוד שבת. שואלים אותו, תסגל לך באחד, מספיק לך אחד, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. אמר לו לברי, אומר לו רבי שמעון לבן שלו, חזי כמה מצוות חביב על ישראל, יתיב דעתי. זה מה שהרגיע אותו. מסביר הרב, אני אקרא בדילוגים. קדושת השבת יש שניים בכוחה. מה שבת עושה לימי החול? האחד, קודם כל, שבת בשביל שבת. מה שהיא מקדשת ומעלה את ישראל בקדושתה העליונה, מרוממת אותם. בעצם קדושת היום למעלה מכל ענייני החול ומדבקתם בכבוד עליון וקדושה עליונה. חוץ מזה, היא ממשכת גם כן את כוח כל ימי המעשה עם כל חילונותם. חילונותם הכוונה ימי החול, עיסוקי החול שלהם ושפלותם, שעל ידי שהם נזכרים מקדושת השבת אינם מתרוממים. כשיש לך שבת, גם ימי המעשה תוססים. יש לך מטרה, יש לך יעד, יש לך חזון. ובאין הכרה מוחשית, הנפש הישראלית מרוממת עצמה אפילו בימי החול בזכר של יום השבת. ובזה אין דברי החול שפלים כל כך כמו שהם נראים בחיצוניות שלהם, כי אם הם הולכים ומתעלים בקדושת השבת. ואף על פי שרוב הזמן אינם עסוקים בעבודת החול, מכל מקום, כל כך הקדושה קרובה היא לליבם עד שתכלית העליונה שבחיים מונחת עמוק בתוך הלב שהיא נעוצה דווקא בקדושה. אני מדלג לאיפה שהדגשתי, וזה הכוח של פעולת הקודש על החול ובין השמשות. זה כאילו הממצא, הממשק שבין הקודש לחול, שם הם פוגשים את הסבא שרץ. פועלת הזריזות המעשית עד שמעורר גם כן את כוחות הזקנה להיות מזורזים בפועל ובמעשה. על כן, בהיגלות להם, שבעד הפניה דמעלה שבתה, ערב שבת, אחרי הצהריים, ההוא סבא, שלא היה ראוי לי, לא היה לו ראוי להימצא בקרבו כבר כוח הזריזות למרוצה וחיפזון, ומה שינה עליו טבעו להיות פעולת החיים כל כך ניכרת עליו לקדושה, דהבנה כי תרם מדנה אסה, להריח בהם לכבוד שבת קודש. טוב, עכשיו הרב דורש על הריח, אין דבר הנשמה מיינת אלא מהריח, אני מדלג. יתיב דעתיו. לא יצטערו עוד על חיי עולם הנבלים בחיי שעה, איפה שהדגשתי, בראותם. כי גם בחיי שעה יש לישראל קישור אמיץ לחיי עולם. וזה הקישור הוא מחדש ונותן כוח לקושלים ועייפים להיות זריזים לעבודת הקודש, גם בימי זקנה וסיבה. הפסקה הבאה, הרב מסביר שזו הסיבה, מה שגורם לאומות לעבור מן העולם. מה גורם לעם, או נגיד בשפה אחרת, מה סוד הקיום הנצחי שלנו? הגנוס היהודי, הקיום היהודי, אומרים, יש לנו כושר הסתגלות. מתי עם עובר מן העולם? כשהעם מזדקן. מתי עם מזדקן? כשהוא מיצה את עצמו. ואז בתוך הלב פתאום, זה לא שמודיעים פתאום בכותרות, בחדשות, העם הזה גמר את תפקידו. בתוך הלב, איך אומרים? זה כבר פסה. מחפשים משהו חדש. זה גורם לתרבויות להתחלף. כל עם מעלה איזה איזם, קומוניזם, סוציאליזם, מודרניזם, פוסט-מודרניזם. בדור הראשון נשאבים על זה, עיניים בורקות. בסדר? מעכלים את הנקודה, הנפש מחפשת הלאה. מחפשת הלאה, ומצביעים ברגליים. זה כבר
בסדר, שמענו. אבל נצטרך עוד משהו. זה לא מספק אותו. זה גורם לעם להזדקן. זה גורם לעמים לחלוף מן העולם. תראו איך המילים, מהותה של כל אומה תוגדר על פי דעותיה וקנייניה הרוחניים. לכל אומה יש משהו שמביאה. ובאשר, ברוב הכוונה, ברוב המקרים, בדרך כלל, הדעות הולכות ומשתנות, מתבררות ומשתלמות, עד שלובשות במשך הזמן צורה חדשה, על כן תחול בכל אומה זקנה וביטול כוח, הפרדה וכיליון. כי כאשר יובדו סגולותיה הרוחניות, דעותיה ומסורותיה את ערכם לגמרי, כבר אין מעמד פנימי לאומה. כלומר, אצל האנשים בתוך הלב, זה איבד את העסק. זה לא מדליק אותי כבר. תחפש עוד משהו. אין מעמד פנימי לאומה. יכול להיות שאת כל הגינונים בחוץ עומדים בתקסים עדיין וכל זה, אבל בפנים כבר אין את האש. זה יבוא לידי ביטוי במערכה בשדה הקרב. מערה, כשיתגבר עליה איזה כוח מן החוץ, לא תוכל לעמוד על נפשה. באשר חסר לה מעוז של החיבה הפנימית לעמוד בצביונה. פסיכולוגיה של ניצחון בשדה הקרב. מי מנצח? יש לו חיבה פנימית לעבוד בצביונה. צביונה זה הדגל שלי, המסר שלי, התרבות שלי. יש לי את זה חיבה פנימית, זה יקר לי. אם זה יקר לי, יהיה לי עוז להילחם על זה. אבל אם אין חיבה פנימית, אז אין מעוז, אז אין כוח כל כך לעמוד על כוח מבחוץ. בזאת התכונה עצמה עומד ברית השם עמנו, צריך להיות עומדת ברית השם עמנו, להקים אותנו לעולם לא לעם. נצחיות עם ישראל, כי אור האמת של שם השם יתברך שנקרא עלינו המאור שאין לו קצבה ותכלית. האמת שאין אחרי האמת, האמת שכל מה שהשתנו הדעות המושגים יתבררו ביותר, יוסיף עוז וצדק ויגלה לעין כל בהוד והדר. על כן אין בעם ישראל החי בתורתו זקנה. חיבתו הקדושה כרשפי אש על עבד יה לשם השם הנקרא עליו לדעותיו לתורתו לא יוכלו מעולם לסור מנקודת חיבתם הראשונה ועוד יוסיפו להלך הלוך ועוד. אז עם יורד מהבמה כשהוא גמר לדבר. לתורה יש עוד הרבה מה לדבר, יש לה תמיד מה לומר, יש לה כל כך הרבה מה להגיד, אז היא לא יורדת מהבמה. זה סוד הקיום הנצחי היהודי. קיום הנצחי של עם ישראל, עם ישראל החי בתורתו, כלומר הוא שואב את החלומות שלו, והחלומות הם גדולים, הם עסוקים בתיקון עולם. זה החלומות של אברהם אבינו, שם הוא נוצר. היה ברכה, נברכו בך כל משפחות האדמה, לא פחות מזה. חלומות גדולים כאלה לא נגמרים, אז אין זקנה. על כן בכל יום יוכל לומר לישראל, היום הזה נהיית לעם. זה הרי הגמרא שלא קראנו, כתוב היום הזה נהיית לעם, וזה פסוק שנאמר בסוף ספר דברים, וחיותו היום ניתנה לישראל, אלא למדך שחביבה תורה לומדיה בכל יום ויום כיום שניתנה מהר סיני. אני קורא את העשר שורות האחרונות, קצת מעל הפסים, על כן חביבה תורה לומדיה בכל יום ויום כיום שניתנה בהר סיני. כי לומדי תורה המחזיקים בעץ חיים הם המרגישים את החיים האמיתיים של כלל האומה ובצילם תחייה אומה בכללה, והם כערך הלב המחיה את הגוף בחיותם הרוחנית. השמחה לעד לעולם על דבר השם מצד אור האמת הנצחית שבה נותנים עוז וקיום לאומה בכלל לקום ולהתעודד. זה הערך של לומדי התורה, הערך של תלמידי חכמים. הם בעצם יוצרי החלומות, הם מביאים לנו את המזון שיציס את העסק, שיציס את הנפש, את החלומות, את הדחיפה המעשית ממילא. גם שמעתי הסבר מופלא במשכן. הרי המשכן הוא תשקיף של החיים שלנו. לפנים נמצא הארון, אף אחד לא רואה אותו, אחרי זה יש את המנורה, את המזבח, את השולחן, את המזבח. לארון היה משהו מאוד מיוחד. כל כלי כדי לסחוב אותו היה בדים, מוטות. ברגע שמגיעים לתחנה מוציאים את הבדים. הארון נשאר עם הבדים כל הזמן. בטבעות הארון יהיו הבדים, לא יסורו ממנו. אפילו בבית המקדש שלא הולכים לשום מקום, היה שם הבדים. הארון עם בדים. ושני הבדים האלה, אומרים חכמנו,
היה את הפרוכת, והבדים דחפו כביכול את הפרוכת, והיו נראים כשני דדים. מה הסיפור הזה? מאיפה היניקה של החיים? הארון זה התורה. התורה כל הזמן עם, עם המוטות. היא חושבת קדימה כל הזמן. העולם פשוט מגיע לאיזה תחנה, מגיע לאיזה מיצור, יאנו בנו ארצה, בנינו כמו מדינה, זהו, בוא נהנה מזה, תן לי לגדל את הננה, ויהיה בסדר, נחמד פה. תלמיד חכם חושב קדימה. מה היעד הבא שלנו? מה התורה רוצה עוד? הוא לא עומד במקום, הוא עם המקלות רץ קדימה. והוא מניק. משם הבא יניקה לתסיסת החיים. מאיפה תוססים החיים? זה שיש לנו חזון, יש לנו חלום. חברה שלא תקים מתוכה אנשי חזון, תדאך במקום. ייקח קצת זמן ותדאך. זה החלק של לומדי התורה. כל אחד בדרגתו וכולי וכולי וכולי, אבל כתפיסה כללית. אומר הרב, רגש כי זקן, הרגש מזדקן. אני רק קורא משפטים קטנים מאורות הקודש, איפה שהדגשתי את זה. ברבות הימים, נקרא, יובד הרגש את ערכו, התיישן והזדקן, ולא יוסיף תת את כוחו. אבל זיק התמצית השכלית שבו, אם אך הוא איתן ותאור, לא יאף ולא יזדקן. האמת קיימת לעד, וממקורה תשלח פלגים להשקות תל חיים, להחיות ענפים חדשים ועצים רעננים, אשר יצמחו בצורת רגש חדש, מלא כוח אלומים אשר ימלא את המקום של הרגש אשר נפל מזקנה. רגש כי זקן, כי חדל מיות לו כוח פועל, יפלו עמו כל הרוחות, אשר נתמחו בו ונתמלו אור חיים לרגליו. המחנה הפועל יישאר דומם ונבהל. ומדלג, אבל סוף כל סוף מהר יעבור רוח חדש, ישלם ניחומים, הזיק השכלי יצא ממחבואו, יהיה לאור ולהצלה, יעמיד חיל גדול של רגשות חדשים, אזורי עונים. אז כשאנחנו לומדים תורה, כשאנחנו מנסים לברר את מה התורה חפצה, מה השאיפות שלנו כפרט, כעם, או כעם ואחר כך כפרט, צריך לדעת שבסופו של דבר, בעומקם של, בעומק הנפשות, בעומק התהליך, זה בעצם מה שממשיך, נותן לרגליים כוח להמשיך לרוץ. הרגליים רצות ומדברות, אומרות לנו משהו. אנחנו רוצים שרוח הקודש של הרגליים יעבור גם למוח וללב. כשהוא ידע לדבר, אז הרגליים ימשיכו לרוץ. קובע השם יחליפו כוח, זה הפטרה, לך לך, אברהם אבינו כל הזמן הולך. כל הזמן הולך, לא עומד במקום. ילכו ולא יעפו, ירוצו ולא יגעו. זה קובע השם. יש לך מלא כבוד. אז בתוך הימים הגדולים האלה, צריך לדעת שלמילים של החלומות שלנו יש תפקיד. יש להם השפעה גדולה. מה אנחנו חולמים? לשם נרוץ. ככל שהחלומות יהיו יותר עמוקים, יותר צודקים, יותר גדולים, אז המרץ של הריצה יהיה יותר חזק. המלחמות שלנו זה מלחמות אברהם, אבין. צריך לקרוא בשם. זה לא רק מלחמה על הבית. אני לא כועס על מי שמתבטא כך. בסדר. אנחנו נלחמים, צריך להגיד לעצמנו. אנחנו לא רק נלחמים על הבית, אנחנו נלחמים את מלחמת הצדק. זו המלחמה הכי מוסרית בעולם. אנחנו עסוקים באוהבי השם, שנאו רע. יש פסוק בעמוס. שנאו רע ואהבו טוב. הסיטואציה, המצב שהגענו, זה שמי ששם את הראש והוא בא בת יענה, הוא אומר, לא נורא שיש רשעים לידי, זה לא מוסרי, זה יתפוצץ לנו בפנים. מי שאוהב את הטוב צריך לסלק את הרע. ומי שאומר, לא נורא, יש פה רע ליד, אז אתה לא מספיק אוהב את הטוב. זה אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, למלל את החלומות שלנו. להכניס את המלחמה הזאת למילים.
אני לא יודע מה המילים, אבל צריך לנסות להתחיל קצת. יהיו מילים הרבה יותר גדולות מכל מה שאני מנסה. אנחנו אוהבי טוב, ואי אפשר לאהוב את הטוב בלי לשנוא את הרע. מהמקום הזה, מחיית עמלק היא המלחמה, המצווה הכי מוסרית בעולם. לא הכי, אנשים זזים בכיסא, בצד, לא נעים לי, מחיית עמלק, זה אולי לא מוסר. זה הכי מוסרי. אתה לוקח אחריות על העולם. אתה אומר, אני אוהב את הטוב, אכפת לי מהעולם. אז אני ממגר את הרע. זה המילים שאנחנו צריכים לתת לרגליים. לכן מי שנלחם במלחמה הזאת הוא הכי מוסרי. כאשר אליי לפני איזה שבועיים, דיבר איתי אחד הלוחמים, נלחם באחד הקיבוצים, אמרתי לו, נו מה זה, נלחמת, הסתערת, כן, הרגתי 5. זה היה נשמע כאילו שהוא מצטער, שרק... אמרתי לו, כל אחד זה לא פחות מטבילה במקווה, הרבה יותר. וזה לא בגלל שאנחנו אוהבים. ההפך. אני אקרא לכם אור החיים. יש פה אור החיים על התורה, וזה נסיים. אור החיים פחד פחדים. איזה... ספר דברים. הזכרתי באור החיים, אבל לא זכרתי שם משפט נורא והיום שכתוב שם. נורא. פשוט מפחיד מה שכתוב שם. האור החיים הזה כתוב על... אני צריך לנסוע. האור החיים הזה כתוב על... תודה. על הריגת עיר הנידחת. יש פרשייה בתורה, פרשת ראה. אם יש עיר נידחת, עיר שעובד עבודה זרה, עובד, כל העיר עובד עבודה זרה, מה הדין שלה? הקט הקט, כל יושבי העיר ואת בהמתה לפי חרי. מחריטים את העיר ואת הבהמות. זה קשה. אירוע לא פשוט. אז התורה נותנת אחר כך הבטחה. נשמע באחת הערך וכו', וידיחו את יושבי עירם, הקט הקט יושבי העיר לפי חרם. ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, למען ישוב השם מחרון אפו, ונתן לך רחמים וריחמך וירבך. השם ייתן לך רחמים. אז הוא ייתן לך רחמים, כותב אור החיים הקדוש. נתן לך רחמים, כי תשמע בכל השם. כוונת מאמר זה כאן, לפי שציווה על עיר הנידחת, שיהרגו כל העיר לפי חרב, ואפילו בהמתה. מעשה הזה יוליד טבע אכזריות בלב האדם. מעשה הזה מוליד בתוך האדם טבע אכזרי. תשמעו מה כתוב פה. כמו שסיפרו לנו הישמעאלים, כת הרוצחים במאמר המלך, כי יש להם חשק גדול בשעה שהורגים אדם, ונחרטה מהם שורש הרחמים, והיו לאכזר. פחד. קראתי את זה, 300 שנה, שום דבר לא השתנה. יש להם חשק גדול, שעה שהורגים אדם, ונחרטה מהם שורש הרחמים, והיו לאכזר. מאורח חיים, אנחנו קיבלנו הבטחה. נתן לך רחמים, מקור הרחמים, ישפיע במקור הרחמים. המלחמה שלנו היא רק יותר מוסרית. מי שמשתתף בה נהיה רק יותר מוסרי. הוא שליח של ריבונו של עולם, לצדק, לטוב. אלה המילים שאנחנו צריכים להכניס לתוך הקרבות שלנו. וכשנכניס את המילים האלה, הרגליים שלנו ימשיכו לרוץ. אז זה תפקיד שלנו הקטנים. הוא חלק מהתפקיד שלנו הקטנים בתוך הרגעים הימים יגידו, אמר לי יהודי יקר, ריבונו שלם עכשיו כותב מגילה, כתב את מגילת אסתר, כתב את חנוכה, כותב היסטוריה. גם אז היו הרבה אנשים קטנים תוך כדי. עוד כך וכך שנים יכתבו, תכתב איזה מגילה על המלחמה שלנו, לא יודע איך יקראו לה. אני לא יודע מה תהיה מצוות היום,
חלק אומרים מלחמת משיב הרוח, חלק אומרים לא יודע. אבל עכשיו הקדוש ברוך הוא, אנחנו באמצע, הוא כותב את ההיסטוריה. הוא פונה אלינו ואומר, אתם מוכנים להיות הקולמוס שלי? אנחנו הקולמוס של ריבונו של עולם. הוא כותב את ההיסטוריה. כאן הבחירה שלנו. אתה רוצה להיות הקולמוס של ריבונו של עולם. אל תתפוס פינה, אל תחפש שקט, אל תנסה להסתדר בחיים. תחשוב שעכשיו ההיסטוריה מתרחשת. חנוכה, פורים, מגילת העצמאות, תשפ"ד. ריבונו של עולם כותב את ההיסטוריה, ואנחנו הקולמוס שלו. אז שנזכה לא רק לדבר על זה, שנדע להיות קולמוס אמיתי, נאמן, ושוב, ברכת חיזוק הישיבה, שבעזרת השם מתוך השבר הגדול יתגלו כוחות בכל אחד ואחד, שיש לי אסור למלא את החלל, ואם אפשר, ודאי לא אפשרי למלא את החלל, אבל כל אחד יוצא מתוכו כוחות, וימצאו כוחות, והקדוש ברוך הוא ודאי ישלח כוחות להתחדשות ולהתרעננות, בעזרת השם. חזק ונתחזק. תודה רבה.